בריכה קטנה. וכשיצאתי, אמרתי, וואו, איזה מצוק! אני עומד מול המצוק של החיים, וואו, הכל יש עליו. הכל מה שאני לא יכול רק לדמיין ולחשוב מופיע על המורדות שלו. עד לתוך העננים. ומה יש מעבר לעננים, לך תדע. וואו, איזה דבר זה המצוק הזה. איפה אני רוצה להיות במצוק? אני רוצה להיות איפה שאני לא רואה. שם, מעבר לעננים, אני רוצה להיות. בבקשה. אין מעלית. גם אין מדרגות. אתה רוצה לטפס את המצוק? תלמד להיות מטפס הרים, חביבי. מה קרה עכשיו? תלמד. העתיד לפניך, המצוק מחכה לך. לא יברח. הוא מצוק. מפה אתה הולך, אתה לומד להיות מטפס הרים אחושרמוטה. אתה לומד לקפוץ וליפול ולגשר מעל תאומות ולתקן לך את השברים ולמצוא לך את האוכל ואת המים ואת המחסה מהסופות ולעלות עוד צוק ועוד צוק. אתה לומד להיות מטפס בן זונה. ואם אתה לומד להיות מטפס בן זונה, יום אחד אתה מגיע למעלה. אין חוכמות. אתה מגיע, עברת את העננים, עברת את הכל, אופ! קרחת, הגענו לה למעלה, וואו, קודם כל, תביא לנוח. לא רואה ממטר כלום, תן לנוח, חתיכת טיפוס, משהו. שהנשימה תחזור. חזרה הנשימה, קצת קריר שם למעלה. תרשב ככה. אם אתה מסתכל מסביב, זה די קטן. אין הרבה מקום למעלה. וגם אין כלום. ואין כמעט אף אחד. כי זה למעלה. נהיה לך קריר. אתה אומר, טוב, בוא נסתובב קצת. אין הרבה ללכת. אני גם מגרש כדורגל. אתה הולך, כשהתחמם, הולך על השפה. אתה לא רואה הרבה, למה למטה עננים ולמעלה עננים. אתה אומר לעצמך, וואלה, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות, זה אין דברים כאלה. זה לא יכול להיות שאני כל הדרך הזאת בשביל זה. זה לא יכול להיות. אין דבר כזה, יש פה עוד משהו. ככה אתה הולך, זה רוח נושבת קצת, הופ, מזיזה איזה קרע בעננים. אתה מסתכל למטה, אתה נגנב, אתה רואה למטה, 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 הכי נמוך שיכול להיות נקודה כזאת קטנה של אור. פתאום אתה קולט למה למדת להיות כזה מטפס הרים בן זונה. למה? שהפעם כשתעיז, והגענו ללהעיז. עכשיו אני עומד על המצוק. הפעם כשאני אעיז לקפוץ לתוך החיים שלי, מהמצוק הזה, אני לא אפספס. שזה למדתי להיות כזה מטפס. נקודה ראשונה. ואם אני לא אעיז, מראש הפסדתי את החיים שלי. אבל אם העזתי, כבר 50% עשיתי. עכשיו נשאר לי רק עוד 50. רק להעיז אני צריך. בית, אם קפצתי, בשנייה שקפצתי, מיציתי, שרפתי, השתמשתי בכל מה שאספתי בטיפוס שלי עד הרגע הזה. הכל התנקז. הראש שלי אין בו חלל ריק. רגע שמציתי את כל מה שהסתובב בו, את כל התחנת רוח הפורפרה הזאת, פעם ראשונה אחרי הרבה שנים אני שוב שומע את המוזיקה שלי. מתי שמעתי את המוזיקה שלי? כשלא היו לי מילים בראש. כשהייתי קטן, לא הייתי אבא ללחיים.
לי פה צלחת, שבין כל נשימה ונשימה הייתה אומרת לי, אדום לך או ירוק לך? בלי הרבה מילים. אם אדום לי מסתובב בורח, אם ירוק לי נכנס, מעניין, סקרן, לא מכיר. יום אחד, אדום לי. עכשיו אני תמיד הייתי הריקוד של המוזיקה הזו. הוא אומר לי אדום, אני רוקד לפה, אומר לי ירוק, אני רוקד לפה. בחוץ מגדלים אותי, בגן, בבית ספר וזה, יש רמקולים. כל מיני מוזיקות כל הזמן לתוך הראש, מבחוץ, מוזיקות, הראש מתמלא, מתמלא מוזיקות מבחוץ. יום אחד אני עומד מול משהו, אומר לי אדום, פתאום איזה בת קול מתערבבת לי. אומרת לי, בואי נא, מה, כל פעם שיהיה אדום תסתובב ותברח? לא תכנס בזה פעם אחת, תמיד תסגור עם זה עניין, חלס, פתאום הקרבולת שלי מתחילה לגדול, האגו שלי, אני זקוק לו, אני חי בג'ונגל, אני לא חי, למדתי שאני צריך להיות גם שנאוצר, אני מתחיל להקשיב לו, אני מתחיל להקשיב למוזיקה של הרמקולים בחוץ. ולאט לאט אני הופך להיות הריקוד של המוזיקה בחוץ ושוכח את הריקוד שלי בחיים. כשאני קופץ, שרפתי לו את כל המוזיקה. טדדם, אז שם בין הקפיצה ובין הבריכה יש חיים. זה הציור של הקפיצה.